אז מה קורה חברים, כאן דין, וכל שאתם רואים, ירדתי בכוונה לרגע ששלח קלנצ'סט. שאתם רואים, כבר קיבלנו קלנצ'סט, מה זה אתם רואים? אתם לא רואים, אבל קיבלנו כבר קלנצ'סט כבר. אתם יודעים את זה, אתם לא רואים, אתם יודעים. אוקיי, יש לי 2000, יופי. סוף סוף הטונגסטון שלי יהיה רמה סוף סוף טונגסטון ממש יש ואני עוד יותר רמה 9, אוקיי, נפתח קודם 64 גולד, 3 ברברים, 3 זאפ, 17 נייטס ו3 סניפים טרף, לא אפיק, אבל זאפ טוב, יופי, הכל טוב. 1894 גביעים, אני ירדתי ל-1700 כן, אני ירדתי ל-1700 וכמו שאתם רואים, יצאתי מהקלן ניצחון מוחץ, רגע, אתם לא רואים? כמו שאתם רואים, יצאתי מהקלן ניצחון מוחץ, אני מצטער ממש לאיכות של הסרטון ועל הרקע, ראשי ברקע, אז אני פשוט, אני לא אעשה משחק, יש פה סיבוב 36, אני לא יודע מה אני אעשה, כמו שאתם יודעים, יש לי את הגריבה וזה דק טוב. להגיד לכם, הוויזרד, אני לא כל כך משתמש בו, אני די רוצה להוריד אותו מרגיע, אבל אני לא רוצה מה להחליף, אני רוצה בלון לשים, וזה דק שנשאר אותו דבר, 4.4. פריז אני לא מוריד בגלל שיש לי גרייברד, כל מי שיודע שמשתמש בגרייברד והוא ברנט נמוכה, אז הוא יודע שלא משחקים עם גרייברד בלי פריז. שתורים, הייתי רנה 7, אתה יודע איך לא הייתי רנה 7 אם יש לי ליט רמה 8 כבר, כאילו ויש לי את כל הדברים מהרנה 7 חוץ מהלג'נדרי. להגיד לכם, את הגארדס קיבלתי לפני כמה ימים, את הגארדס אני לא עומד להשתמש בהם, אבל הגארדס, תקשיבו טוב, קיבלתי אותם מפריג'סט, ככה קיבלתי, אני פותח פריג'סט, אומר לא לקבל כלום, פתאום אני מקבל אפיק קלף אחד לפני האחרון. הנה, וואו, אוקיי, גארדס, לא היה לי גארדס, פותח, חשבתי לג'נדרי, לפחות אפיק, לא לג'נדרי, אני לא מקבל, לא רק שאני לא קיבלתי לג'נדרי, קיבלתי את הדבר הכי גרוע שאפשר לחשוב עליו, קיבלתי פאקינג סקלטונים. אני קיבלתי פאקינג סקלטונים במקום לקבל לג'נדרי. אני קיבלתי סקלטון רגילים, אל תחשבו שקיבלתי סקלטון ארמי, לא סקלטון ארמי, לא, סקלטון ארמי הייתי שמח. סקלטונים כאלה, אין סיכוי שמישהו משמח לקבל את זה אחרי גארדס. אז תנסו את הדק, רק רציתי להמליץ לכם על הדק, דק טוב, ממליץ לכם על הדק, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי. רגע, אתם יודעים מה? שלכם נעשה איזה משחק קטן, ברגיל, אנחנו רמה 7, יש לנו התחלה די טובה, יש לנו פה את הזאפים, עשינו זאפ לפרינס, שנייה רגע, אני חייב לעצור שנית. אני אחזור לכם עוד מעט. אז אוקיי, חזרתי לכם, אני הפסדתי במשחק, ושלא יודע מה הייתי צריך לעשות, הייתי צריך לעשות דרי נען קטן, אז מה? כן, סליחה, אני פשוט הולך בחברה, הייתי פלוחתי, אז בואו נשאר בסרטון, אני הפסדתי בקו, אז אני אעשה לכם קו שאתם תראו בלי שום צוות, בלי שום כלום, וכמובן אני אחתוך את הקטע שבו אני הייתי כדי שיהיה פחות זמן, אני הייתי ועשיתי אותי דבר הזה דקה שלמה חיכיתם, אז בוא נראה, אוקיי, אין לו מיונות לעצור. אני פשוט שמתי את זה ואת זה, אבל לא מנסים. אני מאוד רציני איתכם, סקרמי.
אוי, לא הוזכר לי, למה אני אמרתי הוזכר לי? חשבתי, למה אני לא הוזכר לי, שאני צריך לשים סקאר ולא כששים לי בלי סקאר. אוקיי, די ניצחתי את המשחק. כאילו, אין סיכוי שלא. כאילו, אני אשים, גם אם אני אשים עכשיו, לא יודע מה. בבקשה, על זה של הדברים, זהו, ניצחתי. פשוט ניצחתי 3-1. זה הסרטון שלנו היום להיום חברים, ויאללה, ביי. רגע, אם אהבתם את הסרטון, תעשו סאב ולייק, ויאללה, ביי. חכו רגע, יאללה, ביי.